מאמר ממאי תפשינון. בעניין ראש השנה, מהו הנסתרות להשם אלוקנו בעבודה? ידוע שיש בקיום תורה ומצוות בחינת מעשה ובחינת כוונה. מעשה נקרא שאדם צריך לקיים תורה ומצוות בכל פרטיה ודקדוקיה. ותמורת זה אדם צריך להאמין שיקבל שכר. וזהו כמו שאומר הרמב״ם בסוף הלכות תשובה, וזה לשונו. לפיכך, כשמלמדים את הקטנים ואת הנשים וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותן אלא לעבוד מיראה וכדי לקבל שכר, עד שתרבה דעתן ויתחכמו חוכמה יתרה, מגלים להם רזה מעט מעט. נמצא. איך מלמדים את הקטנים והנשים? נשים, הכוונה שבכל אחד מאיתנו שרוצה לקבל לעצמו. מלמדים, אומרים להם, תסתכלו על מעשה המצוות, שזה לטובת העוסקים בהם, יהיה לכם שכר מזה. וזה נקרא חלק הנגלה שבעבודה. כלומר, שאדם יכול לראות את המעשים שלו, אם הם בסדר. וגם אדם אחר, כשהוא מסתכל עליו, איך שהוא מקיים את התורה המצוות, גם כן יכול לראות. רואה, אם הוא הגיע בזמן, יניח תפילין, שמר שבת, יכול לראות אותו. זה נקרא חלק הנגלה. היות שהמעשים שאדם עושה, הם מגולים לעצמו, ומגולים לאחרים. מה שאין כן מבחינת הכוונה, היינו, לכוון שהמעשים האלו יהיו לשם שמיים. את הכוונה, אין האדם רואה את האמת, יכול לרמות את עצמו. שאין אדם מסוגל לראות את האמת, מדוע? כי בדרך כלל אדם לא רואה חוב לעצמו, הוא מצדיק את עצמו, שהוא בסדר. נמצא. שעניין הכוונה נקרא חלק הנסתר. אגב, הוא נסתר גם מאחרים. גם אחרים לא יכולים לראות איזה כוונה יש לך בלב. האם כיוונת לשם שמיים או לא? למה נתת מתנה לחברך? אפילו מתנה גדולה. אולי כיוונת רק לקבל שכר. לכן אומר, בפרט שנסתרת הכוונה מחברו, שאין אדם יכול לראות את מה שחברו מכוון בעת המעשה. לכן זה נקרא חלק הנסתר בעבודה. אז אם ככה היינו שני חלקים בעבודה. חלק נקרא מעשים, חלק הנסתר נקרא כוונה. ובאותו הקשר יש להבדיל בין עבודת הכלל לעבודת הפרט. בעבודת הכלל, האדם רואה שיש לו התקדמות. כל פעם הוא רוכש יותר תורה, יותר מצוות, וממילא יש לו חומרי דלק לעבודה. ממילא הוא נמצא תמיד בשמחה. והוא לא יכול להבין מדוע אין כל האנשים מתחברים לתורה ומצוות. למה? כי הוא מרגיש טעם בתורה ומצוות. כי הוא מרגיש בעצמו התקדמות. אומר, למדתי את הספר הזה, ואני יודע, עוד ספר, ועוד משנה, ועוד גמרא, ועוד חלק בתעס. והטעם הזה מאיר להכלל מבחינת אור מקיף. זה, יש לו הערה מזה? אומר, כן, יש הערה. יש הערה, אבל הערה היא בבחינת אור מקיף. שזה נקרא דומם דקדושה. שאם עושה את מעשה המצוות, ורואה שכל פעם מתקדם, הוא מקבל מזה אור, אור מקיף. היינו כמו בגשמיות. כל הצמחים יוצאים מהדומם. כמו כן בעבודה, כל בחינת צומח בעבודה,
הוא בא מבחינת דומם דקדושה. ובלי דומם, דיינו, בלי הזרע, שהוא דומם בהתחלה ולא צומח, אין צומח. ואור מקיף הזה, מאיר בהכלל, אם הם מקבלים על עצמם תורה ומצוות. ומה העיקר בכוונה שם? הרי מצווה צריכה איזושהי כוונה. אם הוא עושה את זה רק כדי להכעיס, ודאי שלא יגדל מהדומם צומח. אם הוא לוקח את הזרע הזה ושם אותו בכביש, שבדווקא לא נותן לו להתקלל עם כוחות הטבע, אז הוא לא יצמח. אומר, אותו דבר דומם דקדושה. דומם דקדושה מקיים תורה ומצוות. אבל אם הוא מקיים תורה ומצוות רק לתועלת עצמו, זאת אומרת, שהוא לא הולך נגד, אבל כן יש לו רצון לעצמו, אבל הוא עושה כי הוא רוצה שגם בעתיד הוא יגיע לשם שמיים, אז זה עוזר לו הדומם. והדומם יגדל צומח, כי מאיר לו אור מקיף. והאנשים האלה, איך הם מקבלים אור מקיף, שעובדים בבחינת הכלל? אומר, צריך ללמוד איתם שמקבלים שכר. אם אתה תלמד איתם שלא מקבלים שכר, הם לא ירצו לעבוד. למה? הם לא מבינים שפה אחרת. ננסה לחשוב, כשאומרים לנו, אתה צריך לעבוד בלי לקבל שום שכר, בחינם. מי רוצה ללכת לעבוד בחינם? מעטים מאוד. לכן אומר, העיקר שאין להם כוונות, שיהיו לנגד הגוף. אני אקרא תועלת עצמו. אם זה נגד תועלת עצמו, הוא לא יכול להבין זה. משום שעם הכלל צריכים ללמוד, כמו שאומר הרמב״ם, היינו בכדי לקבל שכר. ובשיעור שמאמינים בשכר ועונש, כבר יש להם חומרי דלק ללכת בעבודה, בשמחה ובחשק. מה שאין כן בזמן שהאדם רוצה ללכת בדרך, לזכות בבחינת, בעל מנת להשפיע. צריך כוונה כזאת גדולה. זה נגד טבע הגוף. אז הגוף תכף מתנגד לדרך שלו. אומר לו, בשביל מה לעשות את זה? הרי זה, אתה לא מקבל מזה איזושהי תועלת. אתה רוצה לעבוד לשמה, רוצה לעבוד מטעם הכלל. מה התועלת? כשיש תועלת, אז הגוף לא מתנגד. כשאין תועלת, הגוף מתחיל להתנגד. ורגע, אבל הייתה לך אמונה. כן, אבל אמונה של אור מקיף לא מספיקה. אלא הוא רואה אז שחסרה אמונה בגדלות השם. פה צריך כבר אמונה אחרת. לא אמונה של אור מקיף, אלא אמונה של גדלות השם. אם הבורא הוא גדול, אז אני קטן שמתבטל בפני גדול, ואני ממילא צריך לעשות. אז אני אומר, פה אני צריך לפתח אמונה חדשה. לא אמונה שאני אקבל, לא אמונה של שכר ועונש, אלא אמונה בגדלות השם. לא שהוא גדול ובגלל זה הוא ייתן לי, אלא כי הוא גדול, ואם הוא גדול, קטן מתבטל בפני גדול. ואז, כשבא להתחיל לעבוד בעבודה באופן הזה, אז מתחיל סדר של עליות וירידות. ואדם חושב, אז, אומר, אם כך, אני לא ראוי להיות עובד השם על הכוונה, שאני יכול לעשות הכל לשם שמיים. מאיפה הוא רואה את זה? אומר, אני רואה, כל פעם באים לי מחשבות זרות, שקשה לי להתגבר עליהן. אז מה יגיד לעצמו? איך יתעסק עם המחשבות האלו? והן מגיעות למחשבות זרות. אני חושב, אולי לא צריך את זה, אולי זה קשה מדי, אולי זה דבר טוב, אבל זה לא בשבילי. אולי זה עוד לא השלב, אולי אני צריך להכין את עצמי בצורה אחרת. אלה מחשבות שעולות לאדם, שמרוצצות את מוחו. אז אומר הרבש, שבעל הסולם אומר,
אנו צריכים להאמין שהבורא שולח לנו את המחשבות האלה. איך? למה הוא עושה לנו את זה? מה, הוא שולח לי בכוונה מחשבות של... זה מחשבות כפירה. למה הוא שולח לי את זה? אומר, זהו בכדי שעל ידי זה אנחנו נקבל רצון להתפלל אליו, בשיעור שיהיה מעומק הלב. כמו שכתוב במאמר אלוהים אחרים, שנת תפשיני, של בעל הסולם, אם כן מוטל עלינו רק להרבות בתפילה להשם. שהשם ייתן לנו את הרצון להשפיע. ואיננו מסוגלים להשיג את הרצון הזה בכוח עצמנו. ואנו צריכים רק לעשות עצות על בית אופנים. כי מצד אחד אני אומר, אני רוצה לעבוד עם כוונה בעל מנת להשפיע. אבל באות לכל מיני מחשבות זרות לראש. זה לא לטובתי, לא כדאי לי, מה יצא לי מזה? ככה הגוף, הרצון הגופני של הפרטיות, מרוצץ את מורי. אומר, זה בכוונה בא לך. למה? שתתפלל להשם, אתה רואה שאתה לבד לא יכול. אתה נצרח להשם, תתפלל אליו. ולכן אנחנו צריכים לעצות. א', לעשות עצות איך שנרגיש, כי חסר לנו רק הכוח כדי להשפיע. למה? כי באופן רגיל, מה אני חושב שחסר לי? מה? התענוג. אני רוצה תענוג לרצון לקבל. אני חושב שזה מה שחסר לי. ואם זה מה שחסר לי, אז זה מה שאני רוצה מהבורא, זה מה שאני רוצה, ואם לא נותנים לי את זה, אז אני רוצה להסתלק מהמערכה. בית אומר, שנבקש ממנו שייתן לנו את הכוח הזה. וזה נקרא בשם תרי"ג עיתין. היינו, שייתן לי תרי"ג עצות. איך להגיע שיהיה לנו כלי המכונה חיסרון. ומילוי נקרא אור. היינו, מה שהבורא נותן את הרצון להשפיע, שזה נקרא כל אשר בידך ובכוחך לעשות, עשה. אז הבורא נותן לו את הטבע השני, נקרא רצון להשפיע. אז הוא הצליח, אותו אדם. ורק לאחר זה, שמשיגים את הרצון להשפיע, יכולים להגיע, לזכות לבחינת תרי"ג פיקודין. שמה זה תרי"ג פיקודין? שבכל מצווה ומצווה מופקד האור השייך לאותה מצווה. בשלב שמגיעים מחשבות זרות לאדם, אז כאילו פה הרבה, לפי מה שהבנתי, הוא ישר אומר לאדם, תתפלל, תאמין שהשם שלח לה את המחשבות האלה, שתוכל להתפלל אליו. האם צריך להיות שלב באמצע שאדם מנסה כאילו, כן, להתמודד עם המחשבות האלה, או לא יודע? אז הוא אומר, שולחים לאדם מחשבות, כשאדם אומר, כשאני רוצה באמת לכוון ועל מנת להשפיע, אז זה מפריע, הגוף מפריע. אז איך אדם מתמודד עם זה? איך הוא מתמודד? לפי מה שהבנתי פה, הוא אומר, תתפלל להשם, שיעזור לך. נכון. אז אני שואל על זה, למה ישר להתפלל להשם? למה קודם כל... לנסות להתייגע מצד עצמך, להתמודד עם המחשבות האלה. אחרי שהתייגעת, הוא אומר, באות לך מחשבות זרות. ובא לך מחשבה זרה, ואומרת לך, אני לא מבין למה כשעבדתי קודם, היה לי חשק לעבוד. ועכשיו, אני רואה שאין לי חשק. אפילו שיש לי זמן, אני לא בא לבית המדרש. אפילו שיש לי זמן בבית, אני לא פותח ספר. פעם, כשהאמנתי בשכר ועונש,
הייתי חושב, וואו, אם אני לא אלמד, אם אני לא אבוא לתפילה, וואי, מה יקרה לי? אולי יקרה משהו לילד שלי? אולי לא יהיה לי שכר? אז באתי להתפלל, היה לי כוח. אז זה דומם דקדושה. אחר כך רציתי לגדול, רציתי לעלות למדרגת הצומח, שתהיה לי כוונה. ואז כשאני בא לעשות, לפעול עם כוונה, אז הגוף מתנגד. הוא אומר, מה יצא לך מזה? הוא אומר, פה תחפש עצות. מה הדבר הראשון? אומר בעל הסולם. אומר הרבש שבעל הסולם אומר כך, שאנחנו צריכים להאמין שהבורא שולח לנו את המחשבות האלו. לא שהן אמיתיות, אז למה הוא שולח לי? כדי שעל ידי זה אנחנו נקבל רצון להתפלל אליו. עכשיו, אתה אומר, אולי נעשה משהו מעצמנו. למה אני ישר רץ לתפילה? אולי אני אחפש תחבולות בעצמי? אז זה ודאי שאדם מחפש קודם תחבולות בעצמו. אבל הוא רואה שכל מה שהוא עושה, המחשבות האלה ממשיכות לטרוד את נפשו. ומה אני לא עושה? אני קם בלילה, אני עושה, אני לומד, אני מחושב בבית, אני מתפלל, אני מניח תפילין, אני עושה את כל המצוות. ובכל זאת אומר לי הראש, רגע, בשביל מה אתה עושה את כל זה? מה זה לך מזה? פתאום מביא לבן אדם בעיות בריאות, בעיות פרנסה, בעיות של זוגיות, מביא לו כל מיני בעיות, כל מה שעשיתי, הגוף אומר לו, אתה רואה? זה לא זה. אחרי שהוא יתאמץ, מביא לו עוד יותר מחשבות כאלה. ואז, הוא אומר, אני צריך עצות. אז הוא אומר, צריך לעשות עצות על בית אופנים. א', שנרגיש, צריכים עצות, שנרגיש שמה שחסר לנו באמת בחיים זה רק הרצון להשפיע, ולא האור שעכשיו את התענוג שאני צריך לכלי הזה שחסר לי. ודבר שני, שייתן לנו את הכוח הזה לשמור על אותה מסגרת, או מסגרת של תרי"ג עיתים, או עצות של מנהגים. מה זה עיתים? עצות. ואחר כך אני אגיע לתרי"ג פיקודים. מה זה דרג פיקודים? שבכל מצווה ומצווה, בכל הנהגה, מופקד האור ששייך לאותה מצווה. אז הבורא, כשעובד כך עם העצות האלה, נותן לו את הרצון להשפיע, שזה טבע שני. זה לא רגיל. זה לא פשוט שאדם יכול להיות בטבע כזה. אז התשובה שלי בקצרה אליך, זה כן, עושה הרבה לפני שמגיע לתפילה. ובאם, כן. שאלה נוספת, איך אדם יודע שהוא נמצא בשלב הזה שכבר הוא עובד על בחינת הצומח, נגיד אני אומר, בן אדם עכשיו נחשף לתורת בעל הסולם, והרבה מדברים על העניין של הכוונה לשם שמיים. איך הוא יודע שהוא הגיע לשלב הזה שהוא באמת צריך לעבוד על זה בעיקר, כאילו? שאלה, מה הוא רוצה? מה הוא מרגיש שהוא רוצה? אין פה איזשהו מדד חיצוני. זה תלוי בהרגש האדם. אני יודע איך זה עבד אצלי. כשהבנתי שזאת האמת שצריך באמת להשפיע, אז שאלתי את עצמי, אז מה אני עושה? אני רואה שהמחשבה שלי עובדת כל הזמן, מה אני אקבל מזה? איך אני אתפתח רוחנית? פתאום הבנתי שבעל הסולם אומר לי אחרת, הרבה שאומר לי אחרת. הבנתי שאני טמבל, אני לא מבין מה אני עושה בכלל. זאת אומרת, רגע, אם זאת האמת, אז מה אני רדוף אחרי התפתחות רוחנית אישית שלי? יש פה עניין, אני צריך מבפנים, ואז צריך להיות מאבק פנימי. אז הנקודה הזאת שפתאום אתה מבין שזאת האמת, וזה מסתדר לך עם כל היסודות, עם כל הלימוד, עם החוכמה. אתה מבין שזאת הדרך. אז אם אתה אדם אמיתי, אז אתה שואל את עצמך את השאלות האלו. איך אני עובד? וכל מה שאני מחפש זה רק את הרגש שלי נחמד, שלי טוב, שאני אתפתח רוחנית. אבל האמת היא אומרת אחרת. אז יש בן אדם ששם את זה בצד, או אפילו שזה כתוב הוא לא... כל פעם כשהוא מגיע לקטע הזה, הוא אומר, כן, כן, זה אני מבין, זה אחר כך. אומר, ולא היה אחר כך, הוא אומר, לא היה אחר כך, אבל בטח זה אצלי עוד לא, אז זה לא היה אחר כך. שם את זה בצד. אז איך הוא יודע? אם הוא מרגיש שהוא רוצה את זה.
אם הוא לא מרגיש שהוא רוצה את זה, אז הוא עובד רק בבחינת תרי"ג עיטין. עושה את המצוות מבחינה חיצונית, עושה את הנהגות מבחינה חיצונית, או אפילו עושה רק חלק מהדברים. הוא אומר, לי בסדר ככה. אני מקבל מזה, זה מספיק לי. זה כמו שבן אדם מתפלל, מרגיש, באמת מרגיש. ואני מאמין לדיווח של האנשים, וגם על עצמי הרגשתי, שכשמשהו כואב לי, כשמשהו מציק לי מאוד, ואני בא לתפילה להשם, אז אני מרגיש, כל עצמותיי, תאמרנה, אני מרגיש רגש חזק שאני רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לי. יעזור לי בדברים הפיזיים, הגשמיים שלי. אבל אחר כך אומרים לי, רגע, מה, אתה מתפלל לעצמך? הרי הפרט בפני עצמו זה תפילת תועבה. אומר לי, עזור הקדוש ככה, מה אני אעשה עם זה? מצד אחד אני מרגיש ממש התחברות נפשית עם הקדוש ברוך הוא, כשאני מתפלל אליו על דברים שלי, אישיים. מצד שני אומרים לנו, איך אתה מתפלל על דברים אישיים? אסור. מה אני אעשה? אז אם האמת מתעוררת, ואני אומר, רגע, אם זו האמת, אני אפילו לא מרגיש אותה. אז משהו, כל פעם כשאני מתפלל לעצמי, מרגיש לי משהו לא בסדר. איך אנשים דיווחו כשבאו לדרך בעל הסולם, ובאמת נכנסו לדרך הזאת, פתאום לא יכולנו להתפלל. פתאום אין רגש. נאבד הרגש בתפילה, ובכל זאת צריך להתפלל. אז צריך להתפלל על זה שאני אוכל בכלל להתפלל להשם. וזו נקודה מאוד לא פשוטה. כי זה, בנקודה הזאת הרבה אנשים נופלים, כי כשזה נמשך גם הרבה זמן, אז אדם מתחיל להרגיש, אין לי רגש, אין לי רגש לתפילה, אין לי רגש להשם, אין לי רגש לדרך, ואז אני צריך לפעול כמו רובוט, כי אני צריך לעשות. אבל אני יודע בעצמי שלא הגעתי ללשמה. וגם מה שהיה לי קודם נאבד לי, אז אני מרגיש עוד יותר רחוק. אז זה מאוד קשה. אז אומר, פה בדיוק אתה צריך להאמין שאת המחשבות האלה, הקדוש ברוך הוא שלח לך, כדי שתחפש עצות, מה לעשות. איזה עצות? א', שנרגיש שמה שחסר לנו בחיים, תחפש עצות לזה. שמה שחסר לי בחיים זה רק הרצון להשפיע. לא האור שאני אקבל הרצון לקבל שלי. לא כי זה יעשה לי יותר טוב אם אני אשפיע. לא כי אני יהנה. למה? כי ככה מגיעים לדבקות בהשם. זה משהו כאילו בשכל. אבל אם, שאומר הרי יעקוק, אם יש לך אמת בלבך, והבנת משהו, ויש לך אמת חזקה, אז אתה תרצה שהיא תרד ללב. ואז אתה תחפש עצות מה לעשות, אז תתפלל להשם. טוב, נעצור כאן, נתכונן לסליחות.